כל זאת, המנוח היה מתפלל אצלנו גם כן למעלה, אם זה בלילות שבת, במנחה, לפעמים בשבת, ולפעמים גם היה עוזר לי באמצע השבוע, שהיה חסר לנץ, לבורחו, כי היו בהם אחרי זה, הוא היה עולה תמיד, מתאמץ, הייתי יורד קורא לו, והיה עולה להשלים את המניין. ברוך אתה בבריחו, ברוך אתה בבסיסך, אומרים חז'ל. שתי, כי יציאוסכו מן האוילון כביוסכו. היהודי הזה, מאז שהכרתי אותו, כמו שאמר הגאון רבי אברהם שטרן, מאוילום לא ראיתי אותו בטל בלי ספר. הייתי יושב בתחנה לנסוע לירושלים, הוא היה עולה עם הספרים שלו. היה מגיע לבית הכנסת עם הספרים שלו. היה יושב ולומד, לא מבטל מילה אחת, כמו שאמרו כבר. מילה אחת לא. רצית לדבר איתו, זה רק בלימוד. אשתי, שהיא מאוד קרובה למשפחה, סיפרה לי שכל פעם שאתה בא לבקר את אלמנתו, היית אומר, הוא היה יושב שם ולושב ולומד כמו מלאך. לא היה לו שום שיח ושיח עם אף אחד. יו יישב ולא ימד. הבקיאות שלו אין מה לדבר. כל מה שעניין אותו, אין הוא לקודש בו, הוא בוי, לא מוי. אלו דלת המועד של הלוחו בלבד, אנשים חושבים שעלו למעלה וידברו איתם על אהב, על דב, על נייס, כמו שהזכירו. אין עולה קודש ברוך הוא בו אלומוי, אלו דלת המועד של הלוחו בלבד, וזה היה היהודי הזה רב דוד. שום דבר לא היה לו, אני זוכר, יש לו מחות נראה ששיבה באופקים הרב נשר שליטה. אמרתי לו, המחות נשכח כשאני רואה אותו כל הזמן עם ספרים, או שלומד או שהולך ולומד, אף פעם לא ראיתי אותו בטל מילה, אף פעם, רגע אחד לא. ומזה אנחנו צריכים ללמוד, איך צריך להיות יהודי. כל מה שיש לו בו אילומוי, זה דלת אמוי של הלוחו בלבד. והעיקר, בעצנע. יש אנשים שלומדים קצת ואוהבים להוציא החוצה את מה שהם לומדים. ומאוילום לא התבלב, הוא פשוט הכל שתק, הכל היה אצלו. אם היית מדבר איתו, היית מגלה אוילום ומלואי. העירת שמיים שלו, התפילות שלו, הלימוד שלו. היהודי זכה להקים הוא ואשתו ואמנתו עכשיו זכו להקים בית של תורה, בית של בני תורה, של חסינים, כל מה שיש. וזה לא פשוט בדורנו להקים בית כזה. והם הקימו בית של תוירו וגמילות חסודים. אנחנו הציבור צריך ללמוד ממנו איך אדם צריך להתנהג. וכמו שהזכיר באברהם, הגאון אברהם שטרן, מאוילום לא שמענו מילה רעה ממנו, מילה, ואני מכיר אותו הרבה שנים. מעולם לא דיברנו דבר בטל איתו. כל מה שאפשר לדבר איתו זה הלוכה וגמורה. או מדרש, דבר אחר לא עניין אותו. אנחנו מבקשים, במנוח שיהיה מליץ טוי ועל משפח טוי, ברוך השם רובם ניסו, אבל צריך עוד, יש לו עוד איזה בת או משהו, צריכים עוד ניסה, שהוא ימליץ טוב באדם, וימליץ טוב בעדינו. והנפש הנקייה הזאת שתמליץ טוב בעד כל עם ישראל וביא לעם עובד של הנצח. אמן. הרב יאירו?